שלום לכולם, ספורט ביז. מי כאן עשה אימון הבוקר? תרימו ידיים, ידיים למעלה חברים. אז רגע לפני שאנחנו ככה ניתן הצצה לקדימה, שנים קדימה, חמש שנים קדימה, אז בואו נדבר קצת על העבר. אמרו לי לדבר כאן היום במשך שבע דקות. מה כבר אפשר לומר בשבע דקות? מה כבר אפשר להעביר? אבל כמו שכבר ראיתם דקות לפניי, אנשים פה העבירו הרבה מסרים והרבה אינפורמציה טובה, אז בשבע דקות הקרובות אני הולך להעביר. אותכם מסע של 70 שנה, 7 עשורים ליותר דיוק, שבהם אנחנו נדבר על what's next. קודם כל 70 שנה אנחנו נדבר על מה היה, בואו נלמד מה היה בשבעת העשורים האחרונים בתחום הפיטנס בישראל, ובעולם בכלל, ומה הולך להוביל אותנו בשנת 2025. אז רגע לפני, אז ככה, what's next, רגע לפני שאנחנו נציץ אל העתיד, בואו נציץ אל העבר. בשנים האחרונות אני חוקר בצורה אובססיבית את עולם הפיטנס, את עולם הכושר, מה גורם לאנשים לעשות את הצעד הראשון לספורט, מה גורם להם להפסיק להתאמן, מה גורם להם להמשיך להתמיד לאורך זמן. זה הדברים, זה האובססיה שלי. כחלק מזה חקרתי גם מה עבד בעבר, מה עבד, מה הטרנדים שהיו, מה המגמות, והבנתי שיש דבר אחד. דבר אחד, אפילו תרמתי את גופי למדע, אפשר לומר, רצתי חמישה מרתונים ורצתי שני אולטרה מרתונים, כדי להבין מה מניעי המוטיבציה, מה גורם לבן אדם לעשות את הצעד הראשון לספורט, להמשיך להתמיד או לפרוש. אז, חקרתי מעבד בעבר והגעתי למסקנה אחת, It's all about the experience, הכל עניין של חוויה. ככל שיהיה לנו יותר חוויה, יהיה לנו יותר כיף, יהיה לנו יותר fun, אנחנו נתמיד בספורט. Very simple, מאוד פשוט, נכון? בואו נציץ על העבר ונראה מה היה בעבר, וניתן הצצה אל העתיד. אז ככה, קודם כל, שבע, שבעה עשורים, עולם הכושר, בואו נתחיל, שנות החמישים, חבר'ה משנות החמישים, ידיים למעלה? הולה אופס, הולה אופס, הולה אופס, זה הטרנד החם, זה מה שגרם לאנשים לעשות ספורט בשנות החמישים, זה הטרנד הכי חם באותם ימים, אנשים בכל מקום היו עם חישוקים. טרנד מדהים? אבל מה הוא היה? היה מחנה משותף לכל הדבר הזה, כמו שאמרתי. אקספיריאנס. זה, זה היה החוויה של פעם. שנות ה-60, בואו נרוץ קדימה. חגורות ההרזייה הרוטטות. מישהו ראה? מישהו מכיר כאן את זה? היה איזה טרנד כזה של חגורות הרזייה, שאנשים נצמדו לקירות, והיה איזושהי חגורה כזאת, שזזה וזזה וזזה, וגורמת להם מה? לשרוף שומן? להיכנס לכושר? זה מה שהיה באותם ימים. בשנת 1967, ארנולד שוורצנגר. בן 20, זכה לראשונה באליפות העולם בפיתוח גוף בודי בילדינג ואז הוא העלה את רמת הפופולריות של זה. יש כאן מישהו שאימן אותו אגב גם כאן, גלעד ינקלביץ', היה מאמן שלו בעבר. אז שנות ה-60, הפופולריות של הבודי בילדינג הייתה בשיאה. שנות ה-70, אני רץ קדימה כמובן אחרי עליית תרבות מכוני הכושר. שנות ה-70, ג'סרסייז. תרבות אימוני הג'אז, אימוני הג'אז מבחוץ, מעולם הריקוד, נכנס שוב לעולמות הסטודיו, לעולמות חדרי הכושר. אנשים רקדו בכל מקום. ומה? שוב, it's all about the experience. אנשים מאוד נהנו לעשות ספורט, לרקוד, לפזז, לשיר, ונהנו מזה. וזה גרם להם להתמיד. שנות ה-70, כל הסלבריטאים, כל האנשים הכי פופולריים בעולם עשו מה? ג'וגינג. כולם רצו בקלילות, היום כולם רצים. אז עשו ג'וגינג, זה היה טרנד אחר, בכל מקום כולם רצו בקלילות ובנעימות. זה היה טרנד של שנות ה-70. שנות ה-80, טרנד אמונה אירובי, אירובי! כולם עם הבגדים הצבעוניים, עם הספנדקס, עם כל הצבעים האלה, עם ג'ן פונדה ועוד רבים טובים ואחרים, וכמובן אחד שנמצא כאן איתנו, גלעד ינקלביץ', תרים פה את היד, בבקשה. אז גלעד, כן? אז בשנות ה-80 היה לנו את גלעד ינקלביץ' שהעלה את התרבות הזאת, תרבות של אימונים, Home edition, Home Workouts, נכון? אימונים בבית, אנשים התאמנו בבית. אבל מה היה המכנה המשותף, שגרם להם להתמיד? Experience. אז גלעד לקח את ה-Y, שהיה מוגר, עד היום, וצילם שם את התוכניות שלו, אנשים התאמנו בבתים, לא משנה איפה הם היו, גם אם היו בבת ים, בחולון, בתל אביב. בנהריה הם התאמנו ברקע לרקע של חופי הוואי. It's all about the experience, שנות ה-80, תודה רבה לך גלעד, שנות ה-90, הספינינג, המדרגה והקיקבוקס, אותם הכרנו. ספינינג, ג'וני ג'י, שנת 87, 8, כמעט שנות ה-90, הוא גילה, הוא מצא דרך באיזושהי צורה להתאמן, לרכב על אופניים, ליהנות מזה ולהישאר במקום. מבלי שהוא צריך לצאת להזיע בחוץ, גשם, חום, תנאים, פשוט עשה את זה בגראז' הביתי שלו והמציא את הספינינג, שעד היום זה שומר על הפופולריות שלו, אנשים רוכבים, אבל יותר מזה, אנשים לא רק סתם רוכבים, הם רוכבים לצלילי מוזיקה, תאורה, מדריכים, ויש שם מסיבה אמיתית. כנ"ל לגבי המדרגה, שגילינו אותה קצת לפני יותר מ-20 שנה, הסטאפ-טאץ', גם גן גלעדגי שילב את זה הרבה בתוכניות שלו, המדרגה הגיעה לעולם הכושר. עד היום, שומרת על הפופולריות שלה בחדרי כושר ובכלל בכל עולם הפיטנס. כנ"ל לגבי הטייבו, קיקבוקס. עולם אומנויות הלחימה נכנס אל תוך מכוני הכושר. איזה כיף, אנשים הרגישו מינימום בסרט של ואן דאם. אז חברים, שנות ה-90, עברנו אותם, שנות ה-2000, אנחנו כבר נכנסים ל... הסטריט, סטריט דאנס. עליית תרבות ההיפ-הופ בארצות הברית, גרתי בארצות הברית תקופה וההיפ-הופ שם היה בתאול, ממש, בעלייה מטאורית בתחילת שנות האלפיים וכל הסטריט, כל מה שהיה מהרחוב, תרבות הריקוד מהרחוב נכנסה לתוך תוך מועדוני הכושר. ומה היה לנו שם? It's so about the experience, it's so about fun, אנשים נהנו לעשות ספורט. בצורה מאוד כיפית, מהנה, ושוב, הכל עניין, It's all about fitness, fun, experience, ריקוד גם כן, כמו שאנחנו רואים, כל, לאורך כל העשורים, הריקוד תופס מקום. שנת 2010, הזומבה, הזומבה אין מה לעשות, לא, לא יכולנו שלא לשמוע את זה בכל מקום, בכל פינה צבעוני, בגדים כיפיים, מוזיקה לטינית, ולא חייב כמובן ללמוד הרבה, וכמובן אנחנו רצים, 2010, 2015, כבר מסמנים לי את הזמן. בשני משפטים אחרונים, כמובן, בשנים האלה, בשנת 2007, ס.. ש.. ש... סוף שנת 2007, האייפון הגיע לעולמנו. שנת 2008, 2009, 2010, אנשים מתחילים לפתח אפליקציות כדי לגרום לנו מה? ליהנות ולחוות את זה. אז היו, חברים, עם הצצה לעתיד. במשפט אחד לסיום, 2010, 2015, 2015, עד היום. הטכנולוגיה משתלטת על עולם הכושר בכל מקום, וזאת כדי לגרום לנו להמשיך, להתמיד, ליהנות ולראות תוצאות. אז חברים, It's all about the experience. הטכנולוגיה משתלטת על עולם הכושר, וזה מה שיהיה לנו בהמשך, בעתיד. הרבה פאן, הרבה טכנולוגיה והרבה התמדה. תודה רבה לכולם.